התחלת אבל? עכשיו כל אחד אומר את השם שלו. יופי, התחלת. תגיד, כל אחד אומר את השם שלו. אני חגי, אתם מכירים את הערוץ שלי, אני גם פתחתי ערוץ. אני דוד. מי שמקליט את הסרטון זה דוד. אליהו ואני חברים שלו, אני חגי, אני חבר של חברים הכי דוד. טובים. יאללה, בואו נתחיל. יאללה. רדי. רדי. למה לא שלחתי ליד פיתה קשה? יאללה, שים רדי. שנייה, אוקיי. חברים, אם מגיעים בשתי ערוצים דוד. ל1,000 סאבים, אני פותח לי ערוץ יוטיוב. כן, הוא גם פותח. רק אם מגיעים ל1,000 סאבים. לא יודע, מה שבא לך, אתה אוהב את הסקין? כן. אז תקנה אם בא לך. אם אתה אוהב את הסקין, תקנה. אוי, 3, 2, 1. יואו, כנס סקין מטורף. סקין באטל פאס מפעם. אוי, שט. היה כמה סיכות אבל. יאללה, שימו רדי. יאללה, רדי. רדיאפ, חברים, רדיאפ. חברים, אני ודוד פתחנו את הברול סטארס לפני איזה יומיים וכבר אנחנו מטורפים. פסיכים, חברים, פסיכים. חברים, אני פתחתי את הברול סטארס 23 שנים. כן, ויש לי שיחקתי, זה 3 שנים. חברים, תקחו את התיבות. לא, אבל זה לא פרשתי, אתם מבינים? לא פרשתי. כן, אני בקושי שיחקתי. כי כאילו אנחנו לפעמים עושים אולי נעשה אנחנו עושים סרטונים של ברול סטארס ושל ולוגים, אבל ולוגים זה יהיה רק... של פורטנייט אנחנו לא עושים על זה. כשפורטנייט אנחנו לא כזה. כן, כי אנחנו לא יודעים לעלות את הסרטון. אנחנו לא עושים סרטונים של פורטנייט, אנחנו לא יודעים לעלות. זה סרטון רע. בין הקשים מאוד. בין הקשים, כן. 9, 8, 7, 6, 5. די נשאר. יש בסקין של דינוזאור, מה אתה רוצה? אוי! נעשה לך חולק לזה, כמו של הרובוט שיש לי בבית. יש לך רובוט? וואו, רואה אותי בדבר אחד, דובי. אל תקרא. וואי, דובי, תפתרה, תפתרה. אחי, אני רואה את כלום. דובי, אני יודעים לך את זה. אחד, שני מתים. אבל שני מתים. איך אני חוזר? שים אותו אולטי, אני שומר לך על הבסיס המרכזי. הנה הוא בא, הורדתי אותו בוואן שוט. הורדתי אותו, וואו. לא, 1 HP. יואי, אחי. טוב 3. חברים. טוב 3. סבבה, מכובד. דוד, תגיד, היום אתה רוצה שאני ואתה נעלה... בתים שלנו נעלה לייב? לא, מחר. מחר אני ודוד עושים להם. שלושתנו. אוי, לא, אבל לך אין ערוץ. לא, אבל אתה תהיה איתנו. כן, כי זה שלישיית הפרוים. כן. אבל אני קורא לערוץ לא, לשלישיית בוא נעשה הפרוים. שם אחר לשלישיית הפרוים. למה? כי נכון ששלישיית הנובים, אינדי גיים נונסו וזה, גבי, אז זה כאילו חיקוי שלהם, אתה מבין? כאילו פרוים ונובים זה חיקוי. אנחנו חייבים להמציא שם משלנו. כן. וזה חיקוי. לא יודע, אנחנו חייבים לחשוב על שם. לא דברים וזה, אחי. לא דברים זרעים. לא, זה לא טוב. כן, כי הגברים זה כאילו... צריך שם יצירתי. כן. שלישיית הטורפים. לא. שם יצירתי, אבל גרוע. שם טוב. זה שכבר שפות עליו. שלישיית זה החברים. שלישיית החברים. טיקטוקרים. זה טיקטוקרים. לא הולך. לא, אבל אני לא טיקטוקר. לא, זה שלישיית. אז שלישיית היוטיוברים. שלישיית היוטיוברים. לא, למה צריך שלישייה? לא, שלישיית החברים. חברים שעושים סרטונים. מה הבעיה? אתה הולך? לא, אתה עכשיו... היית או ש... כן. אולי, לא יודע. אני מחליף למיפול. פוג'י סנטה, פוג'י. לא עשינו את זה. לא, זה בטעות לחצי. כן, זה גרוע.
חברים, עוד מעט. חברים, תירשמו לחגי. פליז תירשמו. גם לחגי וגם לדוד. כן, גם לחגי וגם לשלישיית. שלישיית פקשוב. כן. סתם זה של זיגי. יש שלישיית הפרוים. זה של זיגי אבל. לא, בוא ניתן לשלישיית הפרוים. שלישיית שנייה הפסיכי. גם תגיד בהתחלה של הסרטון בואו לאולפן החם של זיגי. כי זיגי אמר את זה. שלישיית הסטריכים, אתם באים? כן, אתם באים? אתם באים? אני מת, חכו, ספר עליי. פאוור-אפ, ניקל דרך. זה אני פה. יאללה, יש לכם, במקום ראשון, יאללה. חברים. רגע, יש לי כוכב בסרטון. יואו, שכחתי להביא את הקליפ מהבית. לא. חברים, יש לי כוכב. תצא לקסנטיה. לא, תלך למצלמה. לא, אין לו כאן. תפתח מצלמה. מצלמה חברים, מצלמה. רגע, יאללה, מצלמה, אוקיי. פתחת. יאללה, תעשי לי הקסנטיה. הקסנטיה. ממנטיה. תפתח. כאילו, די. הנה למדי. קבל אגדי. קבל אגדי. זה אתה חונק במיוחד. אתה חונק. איך חונק? זה היה מהיר. לא. שימו מוכנים. לא הטאץ' שלו. חברים, קיבלתי את... רוזה. כן. יאללה, חברים. עוד של בלנד מקס. דמות הסרטון. דמות חברים. גם לא יכול. יש לי אותה. פואג'י סלטה. ספוג'י, סרטה. טוב, שימו את זה. למה אבל לא קיבלתי את זה? לא, קיבלת. תצא. דוד רוצה שאני ואתה יום. זה גרוע. בוא נראה לכם לקחת את הכדור. גיבינג. לבג'י גולקם. וזה כזה לי. זה כמו ביקון. מת, וואו, איך אני הורג את כולם. אני אז אני רוצה לו קצת חיים. כן, הורדת לו. תרגות. זה קליל אחי. אני שם אולטי, אתה יכול לראות דרך הציר. אני מת. רוצה לשרג אותי. די, אני רוצה גם להיות. אל תעבור. זה לקח לי בכלל. לא, די, אל תעבור. לא הורגים. לא, בסדר, לא הורגים, רק שלא יהרגו אותנו. תעבור אותי. עכשיו, לפולטי מקרה. פעם עשיתי לו. יאללה. טוב חברים, זה המשחק האחרון שלנו להיום. אז יאללה ביי. ביי.